טוב, אז אמיר, אנחנו נכנסים למלחמה, בבקשה. אז ככה, יש כמובן מחדלים גדולים של המוסד בנושא התראה, אני לא אכנס לזה כרגע. מודיעים לי שהמח"ט יצא לקבוצת פקודות באוגדה ברפידים, ושנתכונן שהוא יחזור תהיה קבוצת פקודות חטיבתית. שלחו לו מטוס למח"ט, והוא הגיע לרפידים, ובסיכומו של דבר, עד שהוא חזר, 12. צה"ל כבר יודע ב-4:30 בבוקר שעומדת לפרוץ מלחמה, רק האנשים בשטח, בעיקר החיילים במעוזים, עוד לא יודעים שום דבר. בשעה 12 מכנס המח"ט קבוצת פקודות חטיבתית, יש לו שני גדודים, גדוד החי"ר וגדוד הטנקים, 9. חברי וידידי יום טוב תמיר, מג"ד 9, אני מג"ד 68, ומפקד החטיבה על כל זה. ומתחיל לספר לנו שבשעה 6 בערב תפרוץ מלחמה, אבל זה לא מלחמה, אלא זה מלחמת התשה. בפירוש אומרים לא מלחמה, מלחמת התשה. בשעה 6. ואז, איך שהוא אומר את הדברים האלה, גם יום טוב וגם אני קופצים ואומרים לו, בוא נפסיק לרגע, א', נודיע לחיילים שעומד להיות דבר כזה, שיתחיל להתכונן. לי היה חשוב להודיע, כי זה היה יום כיפורים, שיפסיקו את הצום, כי היה צום מוחלט, כי חלק לא קטן מהחיילים והמפקדים היו דתיים, ולכן כולם לא אכלו מיום שישי בצהריים. ולכן היה חשוב להודיע להם. אני אומר שוב פעם, החיילים עדיין לא יודעים. אומר לא, קודם נגמור את קבוצת הפקודות, יש מספיק זמן לתדרך אותם. ואני חוזר, מה שהוא אומר, מדובר על דגם מלחמת ההתשה. זאת אומרת, בעיקר ירי והפגזות על המעוזים. אני לא יודע מי בדיוק שיבש בין מלחמה ליום קרב או לדגם מלחמת ההתשה, אבל אם רואים את זה בשני הפיקודים, גם בצפון וגם בדרום, יכול להיות שזה במטכ"ל. האם זה הרמטכ"ל או אחרים, אני לא יודע, לא חקרתי. אבל מכינים אותנו למלחמת התשה, שזה לא מלחמה, זה לא חציית התעלה, זה לא קומנדו כזה ואחר, זהו. והקבוצת פקודות הזאת נמשכת עד אחת. רק באחת אני רץ במהירות לצריף שנתנו לי שם בקיבינימט, כמעט מחוץ ל... למחנה של מפקדת החטיבה, ואני יוצר קשר, אומר לקצין הקשר שלי, קשר קווי עם כל המעוזים, כולל דרך אגב המעוזים בגזרה המרכזית והדרומית. ואני אומר, אף אחד לא מדבר, אף אחד לא שואל, אתם רק שומעים אותי. עומד להיות כך וכך וכך, לקראת 6, או קודם כל מיד שאני גומר, מפקד המעוז עולה על מגדל התצפית, כך קיבלתי הוראות מהחטיבה, והחיילים, חוץ מאחד שהוא הקשר של המפקד, שהוא נמצא באיזשהו עמדה כזאת, כולם בתוך הבונקרים. ובשום אופן המח"ט לא מסכים שיצאו את הטנקים, כי הוא אומר, קיבל פקודה מפורשת מפקד האוגדה בשם
אלוף הפיקוד, שאף טנק לא יזוז לפני ארבע. הטנקים יזוזו רק בארבע. עכשיו, אני מזכיר שמי שיכול להילחם בקו זה לא המאוזים, אלא הטנקים, שבנו להם עמדות, קראו לזה סנפירים, עמדות מצוינות ששלטו על כל המרחב של הגדה המזרחית שלנו. העמדות האלה היו בקרבת המאוזים, אבל הם לא היו צריכים להגן על המאוזים. הם היו צריכים למנוע צליחה ולמנוע האחזות של המצרים בגדה המזרחית. תזכרו, קו הצירה, הגדה המזרחית. זאת אומרת, אסור לאף חייל מצרי לעבור את הגדה המזרחית. זה נקרא קו הצירה בהסברים של צה"ל, מה זה הגנה. ואז אני אומר להם קודם מיד להפסיק את הצום ולהיכנס לרענן תרגולות, כל המפקדים ירעננו תרגולות, אנחנו הולכים לחטוף מכת אש הכי חזקה שיכולה רק להיות. וכדי להגיד, למצרים היו 2,200 כני ארטילריה. על 20 מעוזים, תעשו חשבון, גם אם יורים על מעוז אחד 50 קנים, זה סופר קטסטרופה. זה סופר קטסטרופה למאוזים, ואחר כך אני אספר לכם באמת איך המאוזים היו נראים, או לא איך היו נראים. היה רק מאוז אחד שאפשר היה להיכנס אליו, זה בודפסט. וב-22:20 אני מקבל טלפון ממפקד החטיבה, ואומר לי, מיד להיכנס לכוננות, שהמפקדים ירדו מיד ממגדל התצפית ויכנסו לעמדת הפריסקופ, זו הייתה עמדה תצפית מוגנת יחסית, ומה שאמרנו שיתחיל בשש יתחיל בשתיים. עד כאן ההקדמה. עכשיו אני אספר לכם איך נראה הקרב מנקודת מבטו של המגד, שלי. ברבע לשתיים מגיע זחלם נוסף, כי היה לי רק זחלם אחד, זחלם נוסף, שעם נהג ועם קצין קישור ארטילרי, סגן מאחת הסוללות שהיו בגזרה שלנו, היו בסך הכל שתי סוללות, אחד בבודפסט, ממוגנים, נברונים קראו להם, ואחד על יד התעוז שנקרא יורם, כ-10 קילומטר מזרחה מהתעלה. ואני עדיין מדבר כל הזמן עם המפקדים, חלק בהלכות, חלק בקווי, כל הזמן עומד איתם בקשר. ב-12:50 אני שומע, אני יושב בתוך צריף, אני שומע קול של מטוסים, אבל בגובה נמוך כנראה, רעש נוראי. אני לא מספיק להגיד ג'ק, פיצוצים נוראים. אני יוצא החוצה, כולם כמובן, כל המטה שלי יצא החוצה, נשכבו, לא היו תעלות, לא בונקרים, לא שום דבר. אני נשארתי עם המכשיר, אבל יצאתי החוצה, אני רואה 4 מטוסי קרב מצריים, ואני יודע להבחין, 2 סוחוי ושני מיג 21, והם כל פעם נכנס מטוס, הם עושים סבבים, כל פעם נכנס מטוס, וזורק את הפצצות שלו, היה שם הרבה אשן, הרבה אש, אבל בעיקרו של דבר הם הפציצו את סוללת האוקים. במפקדת החטיבה ממש לא פגעו הפצצות, אבל אני, היות וישבתי רחוק, היה נדמה לי שכל המפקדת החטיבה מופצצת גם כן. תזכיר לכולם איפה,
איך נקרא הבסיס של מפקדת החטיבה? בלוזה. בלוזה, כן. בלוזה, מפקדת החטיבה, 30 קילומטר מזרחה לתעלה. עכשיו, אני הייתי במבצעים, הייתי במלחמות, לא זוכר מצב כזה שמטוסים מצריים עושים סבבים ועוד סבב ועוד סבב ועוד סבב, ואף מטוס ישראלי לא מגיע. לי ברגע שראיתי את ההפצצה הזאת על בלוזה, הבנתי שזה מלחמה ולא מלחמת התשה ולא בטיח. ואז אני נותן פקודה לעלות על המעוזים, על הזחלמים, ולהתכונן לצאת לחפק שלנו שהיה על דרך הפלסטיק 2.5 קילומטר מהתעלה. שם בנו מקום שאפשר עם נגמשים ועמדות, חפק, מגד, אחיר. ואני מחליט שאני, קודם כל אני מחכה לראות בין סבב לסבב, ואז בין סבב לסבב לוקח את שני הזחלמים ויוצא מבלוזה, קודם כל לצאת מהאזור המופצץ, שהיה מצב לא נעים ועם סכנה שהפצצות גם יפגעו בנו. אנחנו לא ידענו בדיוק שמפציצים רק את סוללת האוקים. הצלחנו לצאת בין הסבב לסבב, ואני מחליט שאני לא אבוא לחפק דרך הפלסטיק, כי אם זה מלחמה אז יש להם קומנדו, אני יודע את כל התוכניות שלהם עם הקומנדו קדימה, הם עוד יגיעו, ואז על דרך הפלסטיק אתה לא יכול לא ימינה ולא שמאלה, זה הכל ביצות. ואז אני החלטתי לנסוע דרך תעוז יורם, ששם הייתה אפשרות לדרך שכמעט לא השתמשו בה, לחבור לחפק ישירות. צריכים לעבור 30 קילומטר, ועם זחלמים, זה לא משהו, אבל היה לי ברור, ואני עכשיו בקשר אלחוטי עם המעוזים. קשה לכם לתאר מה היה במעוזים. קודם כל, עצם זה, שהמפקדים ירדו ממגדלי התצפית, הצלנו אותם, כי כבר ב-10:50 המצרים עם טנקו, עם טנקים שהיו ברמפות יותר גבוהות מהמעוזים, ירו על מגדלי התצפית. ואם הקצינים, מפקדי המעוזים היו, כולם היו נהרגים או נפצעים. אז הצלחנו במזל להוריד אותם עוד לפני שפרצה המלחמה, והם נכנסו לפריסקופים שלהם. ואני שומע צעקות מכל המעוזים, שבמילה אחת אפשר להגיד הצילו. ואתם תנסו לתאר לכם מה זה ש-30, 40, 50 קנים יורדים על מעוז. אש, אשן, לא רואים ממטר, פחד נוראי, אתה לא יודע מה קורה, אתה לא רואה כלום. ואני כל הזמן שואל את מפקדי המעוזים שאלה אחת, האם אתם רואים את הטנקים? האם ראיתם את הטנקים? התשובה של כל מפקדי המעוזים, לא ראינו, א', קשה מאוד לראות עם האשן הנוראי הזה ועם האש, אבל לא ראינו אף טנק. אני מנסה איכשהו להתקשר, לא מצליח. ואני מודאג, כי אני יודע שאם הטנקים לא יגיעו, המעוזים ייפלו כולם בידי הצבא המצרי. הסיכוי היחידי למעוזים איכשהו עוד להחזיק מעמד, זה אם הטנקים יגיעו, והם יבלמו את ההתקפה. זאת אומרת, אני כבר בשתיים במוד של מלחמה, אבל החטיבה והאוגדה והפיקוד עוד חיים במוד של מלחמת התשה. הם לא בשטח, הם לא רואים את המטוסים.
ואז אני מגיע, כעבור בסביבות חצי שעה, אני מגיע לתעוז יורם, ששם נמצאת צוללה ארטילרית, וכאן חוזר בדיוק אותו דבר מה שהיה בבלוזה. רביעה של מטוסים תוקפת את הסוללה, מסעית עם תחמושת מתפוצצת, תותח אחד אף באוויר, אנחנו עוצרים כ-300 מטר כדי לא להיכנס ולהיפגע. ואז אני אומר להם, איך שהמטוס הרביעי גומר, אופ, אנחנו חוצים את תעוז יורם, ואחריו פונים ימינה לכיוון החפק שלנו על דרך הפלסטיק. ואנחנו מצליחים לעבור את תעוז יורם, הוא נראה לנו במצב קטסטרופלי, אבל אין לנו זמן להתעסק, צריכים להגיע לחפק, משם לפקד על כל הגזרה. והגזרה שלי לבד, זה בערך כ-50 קילומטר, בהשוואה לכל רמת הגולן, 47 קילומטר, שיש עליה שני גדודים סדירים. גדוד 13 מגולני וגדוד 50 מהצנחנים. תראו רק מה קורה בין שתי הזירות. לי לבד כמגד יש גזרה של 50 קילומטר, כולל הסרטון. ואיך שאני פונה ימינה לכיוון דרך הפלסטיק, אני מזהה 6 הליקופטרים, שעם משקפת טובה אני מביט ואני רואה שזה מ-8, ואני מכיר את הצבא המצרי, שפלוגות הקומנדו 20 בכל מסוק, זאת אומרת, יש לך פה פלוגה של 120 איש. אני מתקשר מיד למחת, ודרך לא ישירה, אני לא אומר מסוקים, אלא אני מוצא את המילה שישנה, ואני אומר לו מיד לשלוח מטוסים להפיל אותם, כי אני לא יודע לאן הפלוגה הזאת היא טסה. והוא כעבור דקה מודיע לי, הם הופלו. אני אומר לו, לא הופלו ולא בטיח, הם טסים. ואחר כך אני רואה שהכיוון שלהם הולך לכיוון בלוזה. ויש לי פה דו-שיח של איזה 6 או 7 פעמים עם המחת, 20 כאן 10, 20 זה מחת, 10 זה מגד, מהר לשלוח חיל אוויר להפיל את המסוקים. כל הזמן הופלו, הופלו, הופלו. בסיכומו של דבר, אני אומר לו בסוף, תקשיב, תצאו מהר מהבונקרים שאתם נמצאים, הם עומדים ללחות עליכם, והם יחסלו אתכם, תצאו כדי לפגוע בהם, כל זמן שהם במסוקים. הופלו, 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 ברגע האחרון, לקראת דמדומים, הפלוגה הזאת היא נוחתת, כ2-3 קילומטר צפונה מבלוזה, ואופ, חושך ונעלמים. אז זה סיפור של פלוגת הקומנדו הזאת, שהיא הולכת בלילה ועוקפת את בלוזה, ובין בלוזה ורומני מקימה מערב לכוחות המילואים שיבואו מחר ביום ראשון, והם פוגעים שמה. זה החטיבה ה-217 של נת כניר, מהאוגדה של ברן, ושם יצחק בריק הוא אחד הממפאים. והוא מסתער עליהם, ובסיכומו של דבר, גם בסיוע של שקד, עם פצי, הם מחסלים את הפלוגה הזאת. אבל, מבחינת המחת, אין פלוגה כזאת. הוא לא יודע עליה, וגם שהוא מעביר את הפיקוד יותר מאוחר, הוא לא מוסר בכלל שיש פלוגת קומנדו בשטח. כי הוא חשב אולי כנראה שאני ממציא את זה מהדמיון שלי. ואנחנו רואים את המסוקים נוחתים, ואנחנו רואים את החיילים יורדים מהמסוקים.
אבל איך אומרים, הם עשו את זה בדיוק כשזה יהיה לקראת חשיכה. בדמדומים כבר אתה לא רואה טוב עם משקפת. מבחינתי, יש לי בגב פלוגת קומנדו, אני לא יודע בדיוק מה הם עושים, ושאני חושב אולי שיהיה פינוי, אז איך יהיה פינוי? הרי הם בטח, יש להם חוליות או כוחות שחוסמות את כל הצירים שיוצאים לכיוון בלודה. זה עומד לי בראש. בינתיים, הפגזות נוראיות בלתי פוסקות ומתחילים ניסיונות של כיבוש מוזים. יש לי סיפור עם מעוז כתובה, ששם הקצין נפצע קשה, והחובש לא מצליח להכניס לו אינפוזיה. ולא סיפרתי לכם, שאני מגיע למקום של החפת, פתאום אני רואה את האמבולנס. אמבולנס עומד שם. אני בא, מסתכל, הרופא של הגדוד, מה אתה עושה פה? פרופסור קינן, מה אתה עושה פה? אומר, מהרפואה של החטיבה שלחו אותי הנה. שלחו אותו לבד, נסע על דרך הפלסטיק. שיגעון. אני אומר לו, אתה עכשיו לא זז פה, אתה יחד איתנו, והוא עוזר לי בהלכות לתת הוראות לחובש איך להצליח להכניס אינפוזיה, ואכן החובש מצליח, והקצין הזה ניצל ממוות כי הוא עמד למות. ומקבל את הפיקוד הסמל שלו, תכף נזכור בשם, שהיה אחר כך שר החינוך, נו? זבולון אורלב. זבולון אורלב, נכון. מקבל את הפיקוד, והוא מדווח לי שהמצרים עולים על המוצב. ואז אני אומר לו, כנס מיד לבונקרים גם אתה, אני אפעיל אש ארטילרית על המוצב, על כוחותינו, כדי שהמצרים ייסוגו משם. ואכן, הקש המפעילי נשאר עוד תותח אחד מבודפסט, מהנברונים, הוא פוגע בדיוק עם הפגזה היפה על המעוז, והמצרים בורחים ועוזבים את המעוז הזה, והוא לא נכבש. יש כבר, כעבור שעתיים או שלוש, יש כמה מעוזים שכבר לא עונים. אורקל א' הגדול לא עונה, אורקל ג' לא עונה, וגם אורקל ג' עדיין לא עונה, לחצנית שעל האורקלים הם שלושת המוצבים הכי צפונים לאורך התעלה. לחצנית שיושבת על היציאה מדרך הפלסטיק, גם כן לא עונה, וכתובה, דרורה, אצלי, ובודפסט כולם עונים, ויש כל הזמן הוראות שלי איך ומה לעשות, והם מרגישים, המפקדים, שהם לא לבד. בשעה 12 בלילה קורים שני דברים. אנחנו שוכבים על דרך הפלסטיק בצורה של מערב, כי הדוקטרינה של המצרים היה לשלוח קומנדו. כל הזמן חששתי מזה שכוח קומנדו ילך ינוע על ציר הפלסטיק, כדי להבטיח שלא יהיו שם כוחות ישראלים. אז שכבנו במערב, הורדנו את המקלעים מהזחלמים, היינו בערך 7 או 8 אנשים, שכבנו ככה, ולקראת 12 בלילה אנחנו רואים פתאום 4 דמויות במרחק של כ-100 מטר מאיתנו, נעים בצורה מוזרה מאוד.
פעם שוכבים, פעם על ארבע, פעם אחד סוחב את השני, לא היה ברור מה זה. ואנחנו רואים גם פיצוצים שנעשים על יד לחצנית, היה ברור שאיזשהו טנק שם נפגע ומתפוצץ כל הזמן. ואני לקחתי בחשבון שאולי זה טנקיסטים, אבל אנחנו נותנים להם להתקרב, ואני כמובן מעביר פקודה שאף אחד לא פותח באש ואף אחד לא אומר אף מילה, עד שמקבלים פקודה ממני. ושאני רואה אותם מתקרבים, מגיעים ל-40, 30, 40 מטר מאיתנו, אני רואה ששם לפחות שני אנשים סוחבים אחד את השני. ואז שהם מתקרבים קצת יותר, אני שואל, מי אתם? בעברית. ועונה לי מיד הממם שהוא מפקד ארבעה אלה של הטנקים, של הטנק שנדלק ונפגע על יד לחצנית, אנחנו טנקיסטים. אנחנו באים, עוזרים להם, הם כולם פצועים. יש שם שניים שהם בין בינוני, אולי אפילו קשה, אבל יש לנו רופא. הוא מכניס אותם לאמבולנס, והוא מתחיל לטפל בהם, ובשלב ראשון הוא מציל את החיים שלהם. אבל הממם דווקא פצוע הכי קל, והוא איתי, והוא אומר לי, תשמע, מה שאתם רואים פה זה הטנק שלי, זה בסביבות חצות, אבל אני אומר לך, כל הפלוגה הושמדה, לא נשאר אף טנק. זה היה בשבילי, המכה הכי קשה שיכולה להיות. אני נמצא פה עם שמונה מעוזים שאין להם שום סיכוי לעמוד ללא הטנקים. ברור לי שיכבשו אותם בשלב כזה או אחר. דרך אגב, קרוב ל-12 בלילה, גם התותח האחרון בנברון היא מושמד, וכל הסוללה בתאוז יורה מושמדת גם כן, זאת אומרת, אין לנו יותר שום סיוע ארטילרי. עכשיו עוד לא סיפרתי לכם, לפני הדמדומים מגיע מטוס שלנו בגובה רב מיראז', ואז נפתחת אש אנטי אווירית, כל השטח, כל האזור מלא מתותחים ומטילים, ואנחנו רואים בעיניים איך שהמיראז' הזה מתפוצץ, וטייס נוחת. והוא נחת בסוף, וכבר היה יותר מאוחר, לא ראינו בדיוק איפה, הוא נחת בביצות, אבל הוא נפל אחר כך בשבי. ואחר כך, קצת אחרי זה מגיע פנטום, יותר צפונה. וגם שוב פעם נפתחת אש תופת, משהו, זה מחזה מרהיב, אבל מדהים. וגם הפנטום מתפוצץ ואין מצנח. ואז אני כמגד, למחת, לא לשלוח מטוסים, הם מתפוצצים. אמרתי, עדיף כבר שלא יבואו מאשר יתפוצצו בצורה הזאת. בקיצור, דואג לחיל אוויר שלא יתפוצצו. תשאירו אותנו, אנחנו איכשהו נחיה, או לא, כבר לא חשוב, אבל אל תבואו להתפוצץ. זה אירוע אחד ב-12 בלילה. אירוע שני קורה בלי שמעדכנים אותי. אבל עכשיו אני יורד קצת אחורה, בסביבות 7 או 8 בערב, מחליפים את המחת. מפקד האוגדה אלברט מנדלר שולח את קלמן מגן שהיה צריך להחליף אותו למחרת בתפקיד, שולח אותו כי הוא מקבל, לא ממני וגם לא מהמגד השני, אני לא יודע מי מקבל אינפורמציה מאוד מאוד לא סימפטית. לגבי תפקוד המחת, וקלמן בא ומשתלט על העניין. אני חושב שהוא בקושי נעזר במטה, הוא עבד לדעתי
עד כמה שאני מבין, פחות או יותר לבד. ואנחנו שמענו אותו בקשר. שמענו שזה לא המחת. אני לא ידעתי, לא הכרתי אותו, מעולם לא היה לי איתו שום קשר עם קלמן, ידעתי רק את השם שלו, כי הוא היה צריך למחת להיות מפקד האוגדה. וקלמן מקבל די סמוך לחצות, אוי, אני לחצתי פה על משהו. בינתיים זה בסדר, אל תלחץ, אבל בינתיים זה בסדר. וואה, לחצתי פה בטעות על איזשהו כפתור ונעלמתם לי לגמרי. אבל אני רואה אותך, תמשיך לדבר. אתה רואה? בסדר. וקלמן מקבל הודעה, כנראה מ-8200, שטנקים נחתו ממזרח לבודפסט. ממזרח לבודפסט. אבל רגע, כאן אני חוזר, עוד לפני זה, מהפלוגה שהייתה שייכת אליי, שני טנקים מצליחים להגיע לבודפסט, כי הם לא נסו לאורך התעלה, הם נסו דרך בלוזה, והיה ציר שהוא לא עבר על ידי כוחות מצריים. והם מגיעים בסביבות השעה 3:30, הם מגיעים למעוז בודפסט בפיקוד מוטי אשכנזי. מוטי אשכנזי. הממם זה שאול מוזס, בן קברי, קצין שחזר לפני שבוע או שבועיים מקורס קצינים, הוא מגיע עם עוד טנק, ורואה, כמו שמוטי אשכנזי ראה, מוטי אשכנזי גם דיווח לנו, שכוח מצרי משוריין נע על הסרטון, ממערב למזרח. וכשהוא מגיע למקום, הוא תופס עמדות אחרות, הוא לא מקבל את העמדות שמוטי מראה לו, והפגז הראשון שהוא מנסה לראות נתקע בקנה. הוא מהר מחליף לטנק השני, אחר כך הם מצליחים להוציא את הפגז, עם שני טנקים הם משמידים צגם, צוות גדודי משוריין, יש כאלה טוענים שזה אולי אפילו צוות חטיבתי, היו הרבה טנקים, נגמשים, מסעיות, ג'יפים, מרגמות, הוא משמיד את כולם לחלוטין. כשאני נכנס 4 ימים אחרי זה למעוד תחת הפגזה קשה, אני עוד אדבר על זה אחר כך, לבודפסט, למוטי אשכנזי, אני רואה עדיין את השלדים מעלים עוד עשן. אמיר, אמיר, תסביר מה זה הסרטון. הסרטון זה קרקע בין ים תיכון מצפון לדרום של הסרטון, זה ביצות. יש שם שטח שלפעמים הוא 50 מטר, לפעמים אפילו 80, ברובו 30 או 40 מטר. וזה מוביל לבודפסט, משני הצדדים יש את ים תיכון ואת הביצות. ולו הטנקים האלה לא היו מגיעים, לא בערך, אין שום ספק, ב-200% בודפסט היה נופלת בידי המצרים. השאול מוזס הזה עם הטנק השני מצליחים בקור רוח, יכולת מקצועית יוצאת מן הכלל, להשמיד צוות גדודי משוריין. וזו הייתה הצלחה הכי גדולה, וזה לכן אני אומר כל הזמן, שלו הטנקים היו מגיעים לפני המלחמה, כל הצליחה של הצבא המצרי הייתה משתבשת לגמרי, אולי אפילו לא מצליחה. דרך אגב, באורקל א', יש 3 טנקים גם כן, מאותה פלוגה. הטנק של הממם, כבר בתחילת ההפגזות, הממם נהרג מההפגזה, והטנק הזה משום מה מחליט בעצמו וחוזר, נוסע כמעט 40 קילומטר ומגיע למפקדת הגדוד, ושם נמצא
ולא חשוב כרגע מה קורה איתו. זאת אומרת, נשארים גם שני טנקים בפיקוד סמל באורקל. באורקל א'. בקיצור, קלמן מקבל קרוב לחצות את ההודעה הזאת, ואז בדיוק מגיעה חטיבה 460, שריון חטיבת בית הספר, מתחילה להגיע לבלוזה. ואז הוא מקבל, דרך פקד האוגדה, דרך אלוף הפיקוד, הוא מקבל גדוד של טנקים בפיקודו של לפידות, לימים אלוף, שיצא מבלוזה צפונה, ואחר כך יעלה על הסרטון להתמודד עם הטנקים שנחתו, שאומרים שהם נחתו על הציר הזה, על הסרטון. לפידות מתקדם עם הטנקים, כל זה לא אומרים לי, למרות שזה בזירה שלי, לא מעדכנים אותי. קרוב ל-12, אולי טיפה אחרי 12, אני פתאום רואה ירי מהסרטון, שאנחנו לא היינו מאוד רחוקים. ראינו את זה טוב, מצד אחד יורים ממערב למזרח, ומצד שני הטנקים שלנו ממזרח יורים למערב. מה שקורה בפועל, פלוגת קומנדו או גדוד קומנדו מוקטן, נוחת בסירות מים התיכון, במחצית הדרך בין בודפסט לבלוזה, או לא במחצית, יותר כ-8 קילומטר מזרחית לבודפסט, ומתחפרים, יש להם כמובן את טילי הסגר, יש להם את ה-RPG, ושלפידות מגיע עם הטנקים, הם, והוא לא רואה אותם, כי זה חושך, והם פותחים באש, ושניים או שלושה מהטנקים שלו נפגעים, יש הרוגים, יש פצועים, הם גוררים את הטנקים, ותקשיבו טוב, מסתלקים מהזירה. אני קורא לזה, בורחים מהזירה. ואז לפחות ידוע, וגם אני מקבל את זה בלי שיתקנו אותי, שיש כוח מצרי על הציר שמוביל לבלוזה. לא ידענו איפה ובדיוק איפה, וזה קשה היה לאתר כי זה לילה, אבל לי זה היה נראה בהתחלה כחצי מהדרך, אבל זה היה יותר קרוב לבודפסט, 8 קילומטר. זה המצב של הזירה שלי, אין סיוע, צוות גדודים משוריין שניסה לכבוש את בודפסט מושמד לחלוטין, את כתובה אנחנו מצילים בירי על כוחותינו מכיבוש, אבל יש לי לחצנית, אורקל א', אורקל ב' ואורקל ג' שלא עונים. אני דרך אגב, בשעות שהיו לי, התקשרתי גם ליתר המעוזים שלא היו בגזרה שלי. מילאנו ומפרקת היו בזירה, היו תפי מגד הטנקי. ותכף נדבר מה קורה שם. ויתר המעוזים שהיו בגזרה המרכזית והדרומית, אני מדבר איתם בהלכות. ואני שומע ורואה א', חלק מהם לא עונים לי, והחלק שעונה במצב זהה פחות או יותר למצב של המעוזים שלנו. הלילה עובר, ולי ברור כרגע, עדיין כנראה לא ברור לבלוזה ולטסה ולעוגדה שזה מלחמה, עוד לא מאקלים שזה מלחמה, לי ברור שזה מלחמה טוטלית. ואז אני אומר לעצמי, אמיר, שמעת מאלוף הפיקוד אריק שרון, אחד הקצינים המוכשרים ביותר, שצריך לפנות את המעוזים. המשימה שלך עכשיו כמגד, לפנות את המעוזים, את מי שאפשר להציל, להציל.
רגע, רגע, אמיר. שנייה אחת הפסקה, אני מחליף הקלטה. אוקיי. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.